שלום, אני רוצה להכיר לכם את לגאטו, מערכת ניהול קונסרבטוריוני מהפכנית המשלבת טכנולוגיה ידידותית לניהול כל הפעילות השוטפת של מוסדות החינוך המוזיקלי בישראל. מה יש בלגאטו? כרטיס תלמיד, כל פרטי התלמיד במסך אחד, פרטי ההורים, תשלומים, רישום להסעות, כלים בהשאלה, השתתפות בהרכבים, שיבוץ והערכה מקצועית. כרטיס מורה, מידע מלא על המורה, זמינות וימים מועדפים בשבוע, התמחות, חוזה העסקה, הערכה מקצועית והמלצות, שיבוצים, דיווח שעות, השתתפות בפרויקטים, טבלת שכר ועוד. דיווח נוכחות או היעדרות בשיעורים. ממשק לטלפונים ניידים המאפשר למורה לדווח על נוכחות או היעדרות תלמידים בשיעורים, כולל בית ספר מנגן. תפריט שירותים ומוצרים. כל המוצרים והקורסים של המוסד, מחירים, זמן שיעור, כלי, תלמידים הלומדים כלי מסוים ועוד. ניהול מחסן כלים. ניהול מלאי כלים להשאלה, הכולל זיהוי של כל כלי והיסטוריה מלאה של השאלות, החזרים ותיקונים. ניהול פשוט ונוח, כולל בית ספר מנגן. המעבר משנה לשנה בצורה קלה ונוחה. מכילה את כל המידע המצטבר. תאריכים ומועדים מיוחדים יופיעו מיד בלוח השנה הארגוני. לגאטו, הפתרון האולטימטיבי לניהול מוסדות חינוך מוזיקלי בישראל.